נסכם את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז, פורים ג'. המגילה מסתיימת במילים שמרדכי היה רצוי לרוב אחיו. מסבירים חכמינו שהסיבה שמרדכי היה רצוי לרוב אחיו, כי מקצת חכמי הסנהדרין פרשו ממנו, כי הוא נכנס לסררה, הוא בטל מדברי תורה. והגמרא מסיימת ואומרת, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. השאלה נשאלת, ממה נפשך? אם חכמי הסנהדרין חשבו שמרדכי עושה טעות, למה מרדכי לא השתכנע וחזר ללימוד תורה? ואם מרדכי חשב שהוא צודק, מדוע הוא לא שכנע את מקצת מחכמי הסנהדרין שידעו שהוא עושה את הדבר הנכון? חכמינו אומרים נוסף לכך שגם שמו של מרדכי בפסוקים זז מקום. בהתחלה מרדכי נמנה כחמישי, ולאחר מכן בספר נחמיה הוא נמנה כשישי. מדוע? כי הוא נעשה שר, אז הוא ירד מחשיבותו אצל החכמים. כדי להבין מה היה הדיון בין מרדכי ומקצת חכמי הסנהדרין שפרשו ממנו, נקדים סיפור. אבל לפני הסיפור, זה גופה שרוב חכמי הסנהדרין סברו כמו מרדכי, ורק מקצת מחכמי הסנהדרין פרשו ממנו, מובן שההלכה היא כדעת מרדכי וכדעת רוב חכמי הסנהדרין. אבל מה הייתה הסיבה של מקצת מחכמי הסנהדרין שפרשו ממנו? לא חלקו עליו, אלא פשוט אמרו, אנחנו נמצאים במקום אחר, בדרגה שונה. הדבר יודם בקדים הסיפור על הגאון מרוקצ'וב, שהרבי הרייץ יצא מרוסיה לריגה, הוא כינס אסיפה של רבנים, מנהיגים והסקנים לטובת יהודי רוסיה, ורצו לקבוע ועדה של מספר רבנים שהתעסקו מה אפשר להועיל ליהודי רוסיה. ביקשו מהגאון מרוקצ'וב שגם הוא יהיה חלק מהם. הוא סירב ואמר שההשתתפות שלו באסיפה כזו תלויה במחלוקת בין הבבלי לירושלמי. על איזה בבלי וירושלמי? הגמרא אומרת שחסידים הראשונים היו שוהים 9 שעות בתפילה. שואלים חכמינו, ואיך הם תורתם, מה עליה, מלאכתם? מתי הם הספיקו ללמוד ולהתעסק במלאכה? ובזה יש הבדל בין הבבלי לירושלמי. הבבלי אומר, מתוך שחסידים הם, תורתם משתמרת ומלאכתם מתברכת. הירושלמי כתוב, מתוך שחסידים הם, ברכה ניתנת בתורתם. כלומר, לא רק שבזכות שהם חסידים הקדוש ברוך הוא שומר על מה שהם למדו, שמירה על הקיים, בתלמוד ירושלמי נאמר יותר מזה, יש ברכה מיוחדת שמה שהם יצליחו להבין דברים מהר ומיד, להבין ולהשכיל מיד. כלומר, שהתפילה שלהם עוזרת שעוד יוכלו אחר כך ללמוד תורה ביתר שעות, בהבנה יותר עמוקה ומהירה. אמר הגאון מרוקצ'וב, מכיוון שההלכה היא כבבלי, זאת אומרת שהתורה רק תשתמר אצלו, אז הוא לא רוצה לוותר על המעלה של לימוד תורה, שהוא לא יהיה לו ברכה והצלחה להוסיף חיל בלימוד התורה. ולכן הוא סירב להשתתף באותו אסיפה. בעצם זה הייתה המחלוקת בין רוב חכמי הסנהדרין, שבאו מארץ ישראל, ודעתם הייתה כדעת הירושלמי. מכיוון שהירושלמי אומר שברכה ניתנת בתורתם, אמרו רוב חכמי הסנהדרין למרדכי, אתה עושה את הדבר הנכון. יהיה לך גם לא רק שמירה על התורה שאתה לומד, יהיה לך גם ברכה, כי ככה נפסק בירושלמי. חכמי הסנהדרין יושבים בארץ ישראל, ודעתם כדעת תלמוד ירושלמי, תלמוד ארץ ישראל. מקצת מחכמי הסנהדרין היו תנאים שהגיעו מבבל, כמו הלל הזקן שלם מבבל, רבי נתן הבבלי, והם סברו כדעת התלמוד בבלי שהתורה רק משתמרת ולא מתברכת. ולכן הם אמרו, אנחנו לא במקום שלך, אנחנו לא אומרים שאתה לא עושה את הצעד הנכון. אנחנו נמצאים במקום כזה ובמשבצת כזו, שלפי דעתנו התורה רק משתמרת, ולכן אנחנו לא סוברים שצריך להישאר במקום הזה. בכל זאת, למרות שרוב חכמי הסנהדרין כן סברו כדעת מרדכי, הגמרא מסיימת ואומרת, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. סיבת הדברים, כי הגמרא רוצה לומר, עם כל המעלה הנפלאה של התעסקות בהצלת נפשות,
בכל אופן יש מעלה מיוחדת באילו שזוכים לא להתבטל מן הלימוד, אפילו לא בשביל להציל נפשות. זה לא הוראה למעשה מה צריך לעשות. הוראה למעשה צריכים להתנהג כמו מרדכי. אבל בכל אופן יש מעלה מיוחדת במי שזוכה ללמוד תורה כל הזמן ולא מפסיק, אפילו להצלת נפשות. והפוך, כאן רואים את המעלה של מרדכי, שלמרות שהוא ידע שיש מעלה נפלאה בלימוד תורה לא לבטל אפילו בשביל הצלת נפשות, בכל אופן הוא ירד מדרגתו וויתר על המעלה הנפלאה של לימוד התורה כדי להשלים את הכוונה ולעשות את רצון השם. זאת אומרת, יכול להיות שאתה נמצא בדרגה נמוכה יותר לכאורה בחיצוניות, אבל אתה בעצם משלים את הכוונה. השאלה אם אתה מחפש להיות בדרגה גבוהה יותר, או שאתה מחפש להשלים את הכוונה העליונה. מרדכי רצה להשלים את הכוונה העליונה, ומכיוון שזה רצון השם, בפרט שסנהדרין עניינם ללכת מעיירות ישראל לחזר וללמוד תורה, כמו שכתוב בתנא דבי אליהו שסנהדרין היו צריכים לקשור חבלים של ברזל וללכת בכל עיירות ישראל, למרות שמתי שהם הולכים הסנהדרין לא יכולה לתפקד, כי סנהדרין שאינם במקומם הם לא סנהדרין, אבל זה רצון השם שגם הסנהדרין יצאו ממקומותם. אז הוא עשה את הדבר הנכון, וככה סברו רוב חכמי הסנהדרין. בכל אופן, הגמרא מפליאה את אלו שזוכים ללמוד תורה כל הזמן מצד מעלת לימוד התורה, וגם הזיזו אותו מקום אחד אחורה, כי בכל אופן את המעלה של לימוד תורה בלי שום הפסקה לא היה לו, ולכן הוא ירד במדרגה אחת. מה זה הוראה אלינו? אנחנו רואים שהרי בהרייץ גזל מהזמן שלו והתמסר לטובת הרבים, לתלמידים שלו, שיקדישו זמן בין הסדרים להפיץ תורה. ולמרות שאתה מפיץ תורה, אתה לא יכול רק להפיץ תורה, אתה חייב הרי גם להתעסק ולמצוא מקום ולהשיג תלמידים ולגייס כספים, וזו הדרישה שדורשים מאיתנו. אפילו שאצלנו המצב זה רק תורתם משתמרת, אבל בזמן הזה הרי אין כאלו שתורתם אומנותם, והביטול הוא בשביל להציל נפשות, אז בוודאי שכל אחד מאיתנו צריך לוותר על השלמות האישית שלו בשביל לעשות את רצון השם בענייננו, ללכת ולהציל את עם ישראל. זה ההוראה אלינו, הקורא את המגילה למפרע לא יצא. כל אחד מאיתנו צריך להיות דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו, למרות שזה כרוך בירידה רוחנית. בעצם כל ירידת הנשמה למטה זה הרי ירידה. הנשמה רוצה להישאר בגן עדן, מורידים אותה כאן לעולם הזה, להתעסק עם הגוף הנפש הבאמית ולברר את העולם. כשאדם מתחתן הרי זה גם ירידה לתוך העולם, הוא צריך לוותר על ענייניו הפרטיים לצורך טובת ביתו. אבל זה הרצון של השם, שתוותר על המעלה הרוחנית שלך ותעשה את רצון השם. ולכן מוצאים עילוי בעוסקים בצורכי ציבור יותר מאלו שלומדים תורה. אלו שתורתם אומנותם צריכים להפסיק לקריאת שמע. אבל אלו שעוסקים בצורכי ציבור לא מפסיקים לקריאת שמע. מכיוון שזה שהם עוסקים בצורכי ציבור באמונה, למרות שכרגע נפגעת השלמות העצמית שלהם, אבל יש להם את המעלה המיוחדת שהם עושים טוב לטובת הרבים. ואם זה היה נדרש עם מרדכי כדי להציל את הגוף של עם ישראל, על אחת כמה וכמה שהוא מדובר להציל נשמות יהודיות, צריך לוותר על השלמות העצמית למען הצלת נפשות, להיות דובר שלום לכל זרו, עד שנזכה בקרוב למיד הם נגלים.